חוקי הגיאופוליטיקה של המזרח התיכון, מדוע ההיסטוריה חוזרת על עצמה כבר 3,000 שנה. במשך יותר מ3,000 שנה קמו ונפלו אימפריות, גבולות השתנו ושושלות נעלמו, אך שוב ושוב שבו המעצמות אל אותם אזורים אסטרטגיים, כאילו הגיאוגרפיה עצמה הכתיבה את מסלול ההיסטוריה. הצבאות הפרסיים היו הראשונים שהפכו את הארצות הללו לגשר אסטרטגי בין המזרח לים התיכון. כעבור מאות שנים צעד אלכסנדר הגדול באותן דרכים ממש, ושינה רק את שם האימפריה. הרומאים המשיכו באותו מסלול, והוכיחו שהגיאוגרפיה מאריך הימים יותר אפילו מן האימפריות הגדולות ביותר. במשך מאות שנים נאבקו ביזנטיון והאימפריה הססנית על אותן דרכים, ערים ועמקי נהרות פוריים. הצבאות הערביים התקדמו באותם נתיבים עצמם שבהם נעו קודם לכן הלגיונות הרומיים והפרסיים. הסלג'וקים צעדו באותם מסדרונות אסטרטגיים, שינו את המפה הפוליטית, אך הגיאוגרפיה המשיכה להכתיב את המלחמות. העות'מאנים ירשו את הדרכים העתיקות הללו והפכו אותן לסוד של אימפריה עולמית רחבת ידיים. האימפריה הבריטית הגיעה לכאן לא מתוך עניין בעבר, אלא כדי לשלוט באותם נתיבים, מצרים ואורכי מסחר. כיום מדינות משתמשות בלוויינים, בכתבמים ובטכנולוגיות מתקדמות, אך הן עדיין נאבקות על אותם מרחבים אסטרטגיים. דתות, טכנולוגיות ואימפריות השתנו, אך הגיאוגרפיה החזירה שוב ושוב את ההיסטוריה לאותו מסלול. כדי להבין את עתיד האזור, עלינו לזהות תחילה את החוקים שעיצבו את ההיסטוריה שלו במשך אלפי שנים. מהם חוקי הגיאופוליטיקה? ההיסטוריה מחליפה שליטים, ממלכות ואימפריות, אך שוב ושוב מחזירה מדינות אל אותם גבולות אסטרטגיים, אותם מעברים ואותם מוקדי כוח, שבהם הגיאוגרפיה ממשיכה לעצב את מהלך האירועים לאורך הדורות. במשך מאות שנים ביצרה מצרים את חצי האי סיני, מתוך הבנה שהאיום האסטרטגי הגדול ביותר על המדינה צפוי להגיע דווקא מן המזרח, דרך נתיבי הפלישה ההיסטוריים. מלכי פרס ביקשו שוב ושוב לשלוט במסופוטמיה, שער אל העושר, המסחר וההשפעה האסטרטגית של הארצות המערביות. הלגיונות הרומיים הגיעו שוב אל נהר הפרת, צועדים לאורך אותו ציר אסטרטגי שבו עברו קודם לכן יריביהם בדרכם אל לב המזרח. במשך מאות שנים נאבקו ביזנטיון והאימפריה הססנית על סוריה ומסופוטמיה, בלי למצוא דרך אחרת לניצחון. הצבאות הערביים כבשו במהירות את אותן ארצות, מפני שבהן התחברו דרכי האזור, ערב ורשתות המסחר שלו. העות'מאנים איחדו מחדש את מצרי הבוספורוס והדרדנילים, את הבלקן ואת הלבנט למערכת אסטרטגית אחת, ששלטה בדרכי המסחר, במעברי הים ובנתיבי הצבאות, והפכה את הגיאוגרפיה לבסיס עוצמתה של האימפריה במשך מאות שנים. בראשית המאה ה-20 שבו אותם גבולות לזירת מאבק בין המעצמות על עתיד האזור כולו והשפעה מתמשכת. כיום מדינות משתמשות בטכנולוגיות חדשות, אך עדיין נאבקות על אותם מצרים, עמקים וצמתים אסטרטגיים. ההיסטוריה מחליפה את שחקניה, אך כיוון החלטותיהם ממשיך להתעצב שוב ושוב בידי אותה גיאוגרפיה לאורך הדורות. לכן אירועים דומים ממשיכים להתרחש, אף שהתקופות, האידיאולוגיות והצבאות כבר השתנו לחלוטין לגמרי. חוקי הגיאופוליטיקה אינם מנבאים את העתיד, אך הם מסבירים מדוע ההיסטוריה הולכת לעתים קרובות בדרכים מוכרות. הגיאוגרפיה חזקה מן האידיאולוגיה. במאה השישית לפני הספירה, האימפריה הפרסית כבשה את בבל, הלבנט ואסיה הקטנה. נראה כי היא שינתה את האזור לנצח. אך כוחה לא היה טמון באידיאולוגיה או בדת, אלא בשליטתה על מרחב שחיבר שליש מהעולם. 200 שנה לאחר מכן, אלכסנדר הגדול ריסק את פרס, אך הכבישים, הערים וחשיבותה של מסופוטמיה נותרו זהים. לאחר הכיבושים הערביים של המאה ה-7, דת חדשה שינתה את מפת האזור, אך נתיבי הסחר והעמקים שמרו על חשיבותם האסטרטגית. ההיסטוריה מאשרת שוב שמדינות, צבאות ואידיאולוגיות משתנים, אך הגיאוגרפיה שומרת על חשיבותו הגלובלית של האזור. לאחר קריסת רומא, ביזנטיון ומדינות ערב נלחמו שוב על סוריה, הלבנט וצפון מסופוטמיה. מספר מאות שנים לאחר מכן, האימפריה העות'מאנית ואיראן הצפבית נלחמו שוב על מזרח אנטוליה, דרום הקווקז ומסופוטמיה. אפילו במאות ה-20 ו-21, ההבדלים האידיאולוגיים בין מדינות האזור נותרו עמוקים. אך קווי היריבות העיקריים ממשיכים לעבור דרך מצר הורמוז, הלבנט, מזרח הים התיכון, דרום הקווקז, והחידקל והפרת. ההיסטוריה מראה שאידיאולוגיות משנות מדינות,
אך בסופו של דבר הן נאלצות להיכנע להיגיון הגיאוגרפי, נהרות, הרים, ימים ונתיבים. המלחמה הקרה שינתה את הבריתות, אך לא את הגיאוגרפיה. המאבק התפתח שוב סביב סואץ, הלבנט, המפרץ הפרסי והקווקז. אימפריות נעלמו, דתות השתנו, אידיאולוגיות החליפו זו את זו. אבל הבוספורוס, מסופוטמיה, סואץ והורמוז שמרו על חשיבותן במשך מאות שנים. ההיסטוריה של האזור מראה שרעיונות פוליטיים משנים מדינות, אך כלל לא את מיקומם של נהרות, ימים, מצרים ומעברי הרים. החוק הראשון של הגיאופוליטיקה הוא פשוט, אידיאולוגיות מעצבות את מטרותיהן של מדינות, אך הגיאוגרפיה קובעת את גבולות יישומן. למה האימפריות תמיד חוזרות? בשנת 539 לפני הספירה כבש כורש הגדול את בבל. יחד עם העיר עברו לידיו מסופוטמיה, הלבנט והדרכים אל הים התיכון, הגרעין האסטרטגי שעליו יבקשו אימפריות רבות לבנות את כוחן. לאחר מות אלכסנדר התפרקה האימפריה שלו, אך המאבק על סוריה, מצרים ומסופוטמיה החל כמעט מיד. מאוחר יותר התנגשו שוב רומא ופרטיה על סוריה, ארמניה ומסופוטמיה, אותן ארצות שעיצבו את מאזן הכוחות במשך מאות שנים. אימפריות נעלמו, אך חשיבותם של שטחי מפתח נותרה. לכן מעצמות חדשות חזרו שוב אל אותן מטרות אסטרטגיות. במשך מאות שנים נלחמו ביזנטיון והאימפריה הססנית על סוריה, ארמניה ומסופוטמיה, וחזרו על מאבקי הגיאופוליטיקה של אימפריות קודמות. החליפות הערבית החליפה את המעצמות הישנות, אך המאבק על הלבנט, מצרים ומסופוטמיה נמשך תחת שליטים חדשים. האימפריה העות'מאנית ואיראן הספרית חילקו שוב את מזרח אנטוליה, דרום הקווקז ומסופוטמיה לאזורי השפעה יריבים. צבאות, שליטים ותקופות השתנו, אך החזיתות האסטרטגיות המרכזיות נותרו מוכרות להפליא. לא האימפריה עצמה חוזרת. חוזר הרצון המתמשך לשלוט באותם אזורים אסטרטגיים. במאה ה-20 וה-21 נעלמו האימפריות הישנות, אך המעצמות שבו אל הלבנט, המפרץ הפרסי, מזרח הים התיכון ודרום הקווקז, כפי שהיה בעבר. מדינות משתנות, אך המאבק על נתיבי המסחר החשובים בעולם ועל צמתים אסטרטגיים נמשך שוב ושוב. ההיסטוריה מראה שאימפריות נעלמות, אך חשיבותם האסטרטגית של אזורי מפתח שורדת חילופי תקופות, מדינות וציביליזציות. החוק השני של הגיאופוליטיקה פשוט, לא האימפריות הן שחוזרות, אלא השאיפה המתמדת של מדינות לשלוט באותם מרחבים אסטרטגיים. כיצד המסחר מוליד מלחמות? העיר הפיניקית צור התעשרה הודות למסחר הימי והפכה לאחת הערים המשגשגות והמשפיעות בעולם העתיק. דווקא אושרה, נמלה אסטרטגי ושליטתה בדרכי הסחר הפכו אותה ליעד מרכזי ולפרס נחשק בעיני גדולי הכובשים של העת העתיקה. אלכסנדר הגדול הטיל מצור על צור כדי לשלול מפרס את בסיס הצי החשוב ביותר שלה במזרח הים התיכון. מאוחר יותר ביקשה רומא לשלוט במצרים, מפני שתבואת הנילוס האכילה מיליוני בני אדם ברחבי האימפריה. ההיסטוריה מלמדת שמרכזים מסחריים עשירים כמעט לעולם אינם נשארים מחוץ למאבק בין מעצמות. מסעי הצלב לא היו רק מאבק על מקומות קדושים. ונציה ביקשה גם לחזק את מעמדה המסחרי במזרח. לאחר כיבוש קונסטנטינופול בשנת 1453 קיבלו העות'מאנים שליטה בדרכי המסחר המרכזיות בין אירופה לאסיה. החיפוש אחר נתיב ימי להודו שינה את מהלך ההיסטוריה העולמית. המעצמות האירופיות ביקשו לעקוף את נתיבי המסחר שהיו בשליטת האימפריה העות'מאנית, לפתוח לעצמן גישה ישירה לעושר המזרח, ולהפחית את תלותן במתווכים ששלטו במשך מאות שנים על הסחר בין אירופה לאסיה. ובכך לעצב סדר חדש. כל נתיב מסחר חדש שהשאיר מדינות מסוימות והפך למקור יריבות וסכסוך עבור אחרות. פתיחת תעלת סואץ הפכה שוב את המזרח התיכון לאחד מצמתי המסחר הבינלאומי החשובים בעולם. כיום מצרי הורמוז ובאב אלמנדב נותרו שערים חיוניים, שדרכם ממשיך לעבור חלק משמעותי מן המסחר העולמי. במקום שבו מתכנסים נתיבי המסחר המרכזיים של העולם, מתנגשים בהכרח האינטרסים של מעצמות אזוריות ועולמיות. החוק השלישי של הגיאופוליטיקה פשוט. שליטה בדרכי מסחר מביאה עושר והשפעה, וכמעט בהכרח הופכת למקור של יריבות אסטרטגית. איך דת הופכת לכלי פוליטי?
בשנת 313 לספירה פרסם הקיסר קונסטנטינוס את צו מילאנו, שהתיר את פולחן הנצרות ברחבי האימפריה הרומית. בכך הפכה האמונה הנוצרית בהדרגה לאחד מעמודי התווך של האחדות הפוליטית, החברתית והאידיאולוגית של האימפריה. כעבור 300 שנים איחד האסלאם את שבטי ערב, והפך ליסוד של מדינה חדשה בחצי האי ערב. האמונה החדשה סייעה לאחד את השבטים וליצור סדר פוליטי שהיה מסוגל לצאת הרחק מעבר לערב. ההיסטוריה מראה שהאמונה שימשה פעמים רבות מקור חזק לאחדות פוליטית וליציבות מדינתית. קיסרי ביזנטיון כינסו ועידות כנסייה, וחיזקו את אחדות האימפריה באמצעות אחדות דתית. הסולטנים העות'מאנים אימצו את תואר החליף, והרחיבו את השפעתם הפוליטית הרבה מעבר לגבולות האימפריה. העות'מאנים והספבים השתמשו בדת כדי להצדיק את מאבקם על אנטוליה, הקווקז ומסופוטמיה, אך מאחורי ההבדלים הדתיים מסתתר גם מאבק ממושך על שליטה בדרכי מסחר, במעברי הרים, בערים אסטרטגיות ובמוקדי הכוח של האזור. ההיסטוריה מראה שהאמונה חיזקה לעתים קרובות את הסמכות הפוליטית, אך רק לעתים רחוקות הייתה הסיבה היחידה לעימות. גם כיום מדינות משתמשות בדת כדי לחזק את השפעתן בתוך גבולותיהן ומעבר להם, ולעצב בריתות ואינטרסים אזוריים. אך החלטות פוליטיות מעוצבות לא רק בידי אמונה, אלא גם בידי ביטחון, כלכלה וגיאוגרפיה. ההיסטוריה מלמדת שהדת מחזקת את הפוליטיקה, אך רק לעתים רחוקות היא הכוח היחיד שמכוון החלטות של מדינות. החוק הרביעי בגיאופוליטיקה פשוט, הדת מחזקת את הפוליטיקה, אך לעתים נדירות מחליפה גיאוגרפיה או אינטרסי המדינה. מדינות חיץ ולמה הן שורדות לעתים רחוקות. במשך מאות שנים ניצבה ארמניה בין רומא לפרתיה, והפכה לזירת העימות המרכזית ביניהן. שליטה בממלכה זו העניקה יתרון אסטרטגי, ולכן היא החליפה שוב ושוב שליטים, בריתות והשפעות, בעוד מאבק הכוחות סביבה נמשך ללא הפסקה. יהודה הפכה שוב ושוב לזירה שבה התעמתו המעצמות הגדולות שנאבקו על השליטה במזרח הים התיכון כולו במשך אלפי שנים. הממלכה הנבטית פרחה בין שכנות חזקות כל עוד נשמר מאזן הכוחות האזורי, אך נחלשה כאשר הוא השתנה באזור כולו לאורך שנים. כאשר המאזן הזה קרס, מדינות החיץ היו הראשונות שספגו את זעזוע העימות האימפריאלי ושילמו את המחיר הכבד ביותר. ארמניה של ימי הביניים מצאה את עצמה שוב לקודה בין ביזנטיון לבין המעצמות המוסלמיות העולות במזרח. הממלכה הגאורגית התחזקה דווקא בזמן שהאימפריות השכנות נחלשו בעקבות מאבקיהן הממושכים והמתישים זו את זו. מאוחר יותר שב הקווקז והפך לגבול האסטרטגי בין האימפריה העות'מאנית לבין איראן הספרית. במשך מאות שנים התחוללו באזור זה מלחמות חוזרות, מאבקי שליטה ותחרות על מעברי ההרים, שהשפיעו על מאזן הכוחות בכל רחבי המזרח התיכון והקווקז הדרומי. מדינות חיץ שרדו זמן רב יותר כאשר המעצמות שסביבן שמרו על מאזן כוחות יציב, שאפשר להן להימנע מהכרעה ישירה. גם כיום הלבנט, סוריה ודרום הקווקז נותרו אזורים שבהם מצטלבים אינטרסים אסטרטגיים של מעצמות רבות המתחרות על השפעה. כל שינוי במאזן הכוחות מגביר את הלחץ על מדינות הלכודות בין יריבים מתחרים ומאלץ אותן לבחור צד לבסוף. ההיסטוריה מראה שחיים בין מעצמות גדולות כמעט מעולם לא הבטיחו ביטחון מתמשך, אלא הפכו אזורים שלמים לזירות מאבק. החוק החמישי של הגיאופוליטיקה פשוט, מדינות חיץ שורדות רק כל עוד המעצמות הגדולות שומרות על איזון ביניהן. מצרי ים כנשק אסטרטגי. מלכי פרס ביקשו לשלוט בהלספונט, המעבר הימי הצר שחיבר בין אסיה לאירופה ובין הים האגאי לים השחור. שליטה בו הייתה חיונית להעברת צבאות, למסחר ולהרחבת ההשפעה האסטרטגית של האימפריה מערבה. אתונה הבינה שחופש המסחר שלה תלוי בשליטה בנתיבי הים העוברים דרך הים האגאי, מצרב והמעברים הימיים החיוניים. מאוחר יותר הפכה ביזנטיון את הבוספורוס גם למגן בירתה וגם לסוד עוצמתה האסטרטגית, ששלטה במעבר בין הימים כולו. מי ששלט במצר יכול היה לעצב את נתיבי המסחר, את הביטחון האזורי ואת גורלן של המדינות השכנות לאורך דורות. העות'מאנים השתלטו על הבוספורוס והדרדנלים והפכו את שני המיצרים לאבן היסוד של ביטחונה האסטרטגי של האימפריה. במשך מאות שנים ביקשו שליטי רוסיה להשיג מעבר חופשי מן הים השחור דרך המצרים הטורקיים אל הים התיכון בכל מחיר. בשנת 1915 השפיעו הדרדנלים פעם נוספת על מהלך אחת המלחמות הגדולות בהיסטוריה. כישלון המערכה בגליפולי המחיש כי השליטה במצר נותרה גורם אסטרטגי מכריע,
עוד שנים רבות לפני שקונסטנטינופול עצמה חדלה להיות בירת האימפריה העות'מאנית. השליטה במצרים הביאה לא רק עושר, אלא גם את היכולת לעצב מלחמה ושלום ולהשפיע על מאזן הכוחות באזור. כיום סואץ, הורמוז ובאב אל-מנדב משפיעים על הכלכלה העולמית לא פחות מן המצרים הגדולים של העת העתיקה. סגירת מעבר ימי צר יכולה לשנות את נתיבי המסחר, אספקת האנרגיה, התכנון הצבאי והמאזן האזורי כולו בתוך ימים ספורים. ההיסטוריה מוכיחה שמעברים ימיים צרים עיצבו את גורל האימפריות וממשיכים לעצב את מדיניות המדינות. החוק השישי של הגיאופוליטיקה פשוט, שליטה במצרי ים יכולה לשנות את מהלך המסחר, המלחמה והפוליטיקה העולמית. מדבריות, הרים ונהרות כמו שדות פוליטיים. במשך מאות שנים שימש המדבר הסורי כמחסום טבעי שהפריד בין מדינות ואימפריות ביעילות רבה יותר מחומות, מבצרים או גבולות מבוצרים. מרחב המדבר הקשה על פלישות, האט תנועת צבאות ועיצב את מאזן הכוחות באזור לאורך דורות. במשך דורות הגן חצי האי סיני על מצרים, והפך את המדבר לאחד ממנגנוני ההגנה הטבעיים החזקים ביותר בהיסטוריה שלה. המדבר הערבי הגן על חצי האי מפני פלישות ביעילות רבה יותר מצבאות רבים, והפך למחסום טבעי עוצמתי לאורך דורות. לעתים המדבר עצמו היה מגן חזק יותר על ממלכות מאשר המבצרים הגדולים ביותר שלהן, משום שהמרחק והצחיחות בלמו צבאות. במשך מאות שנים הפרידו הרי הזיגרוס בין מסופוטמיה לרמה האיראנית, ויצרו גבול טבעי בין אימפריות יריבות גדולות. הקווקז הגן על הגבול הצפוני של המזרח התיכון, וניתב את צבאות דרך מספר מצומצם של מעברי הריים שעיצבו את הפלישות. במשך מאות שנים עברו צבאות, שיירות וסוחרים במעברי הרי התיאורוס בניסיון לשלוט באזור, אך ההרים עצמם נותרו שומרי הארץ האמיתיים, כשהם מכתיבים את נתיבי התנועה בין אנטוליה למסופוטמיה, מגבילים פלישות ומעצבים את מאזן הכוחות לאורך הדורות. הרבה לפני שהיו גבולות ומבצרים, ההרים כבר קבעו אילו בחירות אסטרטגיות עמדו בפני שליטים ואימפריות לאורך הדורות. הנילוס העניק למצרים מקור קבוע למים, לחקלאות ולתחבורה, ואפשר לה להפוך לאחת המדינות היציבות והממושכות ביותר בעולם העתיק. החידקל והפרת הפכו את מסופוטמיה לעשירה ומשגשגת, אך גם חשפו אותה שוב ושוב לגלי פלישה בלתי פוסקים מכל עבר. ההיסטוריה מלמדת שנהרות הולידו מדינות, בעוד שהרים ומדבריות עיצבו את גבולות כוחן ואת מרחב השפעתן לאורך הדורות. החוק השביעי של הגיאופוליטיקה פשוט, מדבריות, הרים ונהרות עיצבו את הפוליטיקה לא פחות משליטים לאורך הדורות. למה בירות משתנות שוב ושוב? תולדותיהן של בבל, שושן, פרספוליס וקונסטנטינופול חושפות אמת עקבית אחת, בירות אינן קמות במקרה, אלא במקום שבו הגיאוגרפיה מעניקה יתרון אסטרטגי, מאפשרת שליטה במרחבים עצומים, מגינה על מרכזי השלטון ומחברת בין דרכי מסחר, צבאות ואזורי השפעה. המפה עצמה מגלה שכמעט כל בירה גדולה באזור קמה ליד נהרות, ימים, מצרים אסטרטגיים או צומת דרכי מסחר מרכזיות. מלכי האימפריה האחמנית בחרו בשושן כבירה מנהלית, משום שהיא חיברה בין הרמה האיראנית, מסופוטמיה ודרך המלך שנמתחה מן מצרים אל הודו. קונסטנטינוס העביר את הבירה מרומא לקונסטנטינופול, וקירב אותה לדרכי המסחר העשירות ביותר ולגבולות המאוימים ביותר של האימפריה. לאחר הכיבושים הערביים הפכה בגדד לבירה הקיסרית החדשה. העיר פרחה במקום שבו החידקל, דרכי השיירות ומסחר המזרח והמערב נפגשו באופן טבעי. העות'מאנים הפכו את קונסטנטינופול לאיסטנבול ושמרו עליה כבירה מאותה סיבה. מי ששלט בבוספורוס שלט בשער שבין שתי יבשות. לאחר קריסת האימפריה העות'מאנית העביר מוסטפא כמאל את בירת טורקיה לאנקרה. המרכז החדש, השוכן בלב אנטוליה, היה מרוחק מהחופים ומן המצרים, והעניק למדינה ביטחון רב יותר, שליטה פנימית טובה יותר ועצמאות גדולה יותר מול איומים ימיים. ההיסטוריה חושפת דפוס חוזר, בירות מועברות כאשר מרכז הכובד הפוליטי והכלכלי של המדינה נע אל נקודה אסטרטגית חדשה. כיום ירושלים, טהרן, ריאד ובירתה החדשה של מצרים מראות שמרכז שלטוני נקבע גם בידי אסטרטגיה ולא רק בידי ההיסטוריה. גם בעידן הדיגיטלי העיקרון לא השתנה, בירות נשארות במקום שממנו השלטון מנהל ביעילות מרחב, אוכלוסייה ותקשורת. מבבל ועד אנקרה, אימפריות, שושלות ואידיאולוגיות קמו ונפלו, אך הסיבות העמוקות להעברת בירות נותרו עקביות להפליא. החוק השמיני של הגיאופוליטיקה פשוט, בירות משתנות כאשר גיאוגרפיית ניהול המדינה משתנה, לא כאשר אופנות פוליטיות או אידיאולוגיות משתנות. מדוע מעצמות גדולות כמעט תמיד מפסידות בטווח הארוך? האימפריה האשורית החדשה, האימפריה האחמנית, רומא, החליפות הערבית,
האימפריה העות'מאנית וברית המועצות נראו בשיא כוחן כבלתי מנוצחות. במשך תקופות ארוכות הן שלטו במרחבים עצומים והשפיעו על עמים רבים, אך בסופו של דבר אף אחת מהן לא הצליחה לשמור על עליונותה לנצח. כל ניצחון הביא שטחים חדשים, אך עמו באו גבולות ארוכים יותר, עמים רבים, חילות מצב וממשל מורכב. אשור הייתה הראשונה שאיחדה חלק גדול מהמזרח הקרוב. ככל שהתרחבה, כך התקשתה לשלוט במחוזות הרחוקים. האחמנים חיברו את ממלכתם באמצעות דרך המלך ומערכת מנהלית מפותחת. אך גם מוסדות יעילים ותקשורת מהירה לא יכלו לגבור לנצח על מרחקים עצומים. אלכסנדר הגדול בנה אימפריה במהירות. אחרי מותו היא התפרקה לממלכות שקל היה לנהל מאימפריה עצומה אחת. במשך מאות שנים שלטה רומא בעולם הים התיכון. אך הגנת הרן, הדנובה, סוריה וצפון אפריקה הפכה לנטל כבד על כלכלתה וצבאה. גם ביזנטיון, ששרדה את נפילת האימפריה הרומית המערבית והמשיכה לשאת את מורשתה, איבדה בהדרגה את שליטתה בפרובינציות. הבלקן, סוריה, מצרים ואנטוליה הפכו במשך מאות שנים לזירות מאבק מתמשכות על משאבים, דרכי מסחר ומוקדי כוח שהלכו והצטמצמו. ההיסטוריה חזרה אחרי הכיבושים הערביים. החליפות הגיעה לשיאה במהירות, אך בהדרגה התפצלה למדינות עצמאיות. האימפריה העות'מאנית שלטה מאות שנים בבלקן, באנטוליה ובלבנט, אך התרחבותה הקשתה על ניהול מחוזותיה השונים. גם במאה ה-20 חזר אותו דפוס. ברית המועצות קרסה כשעלות השליטה במרחב העצום עלתה על יכולתה. אשור, פרס, רומא, ביזנטיון, החליפות, האימפריה העות'מאנית וברית המועצות גילו שהמרחב גדול מכוחו של כל שלטון. החוק התשיעי של הגיאופוליטיקה פשוט, מעצמות גדולות נחלשות כאשר עלות השליטה במרחבים עולה על כוחן המדיני והצבאי. האם אפשר לשבור את המחזור הגיאופוליטי הזה? לאורך ההיסטוריה מדינות רבות ביקשו לשנות את גורלן. חלקן בנו בירות חדשות, אחרות יצרו ציים חזקים, ואחרות פרצו דרכים ותעלות בתוך הנוף. לכולן הייתה שאיפה אחת, להתגבר על מגבלות הגיאוגרפיה. פיניקים חסרו שטחים עצומים ומשאבים רבים, אך הפכו הים למקור עוצמתם וחיברו יבשות במסחר ימי בין מזרח למערב כל. לאחר נפילת קונסטנטינופול חיפשו האירופים דרך חדשה להודו. עידן התגליות החל, אך המזרח התיכון נותר חיוני מאוד. במאה ה-19 שינתה תעלת סואץ את נתיבי המסחר. היא חיזקה עוד יותר את מרכזיות מזרח הים התיכון בזירה העולמית. תולדות ישראל מראות שגם מדינה קטנה ודלת משאבים יכולה לחזק את מעמדה האסטרטגי בזכות חדשנות, חינוך והסתגלות. סינגפור רחוקה מהמזרח התיכון, אך מוכיחה עיקרון גיאופוליטי, מיקומה בנתיבי ים מרכזיים הפך לבסיס השפעה עולמית. במשך עשורים השתמשו מדינות המפרץ במשאבי האנרגיה שלהן כדי לבנות ערים מודרניות, נמלים ברמה עולמית, תעשיות מתקדמות ומוקדי תחבורה בינלאומיים. בכך הן הפכו בהדרגה יתרון טבעי לעוצמה כלכלית וטכנולוגית מתמשכת. ההיסטוריה מלמדת, המדינות המצליחות אינן נלחמות בגיאוגרפיה, אלא מנצלות את יתרונותיה ומפצות על מגבלותיה. אחרי מלחמת העולם השנייה הפכה אירופה מזירת מלחמות למרחב של שיתוף פעולה. הגיאוגרפיה נותרה, אך האינטרסים השתנו. גם תולדות המזרח התיכון מלמדות, הגיאוגרפיה יוצרת הזדמנויות ומגבלות, אך החלטות המדינות קובעות את עתיד האזור. ההיסטוריה אינה חוזרת בדיוק אלא בדפוסים. מדינות שמבינות גיאוגרפיה, מחזקות מוסדות ומשקיעות בטכנולוגיה יכולות לעצב את עתידן. החוק האחדאשר, אי אפשר לבטל גיאוגרפיה, אך אפשר להפוך את מגבלותיה ליתרון אסטרטגי ולעצב היסטוריה. עתיד הגיאופוליטיקה של המזרח התיכון. בעבר צבאות נלחמו על דרכי שיירות ועל מעברי מסחר יבשתיים. אחר כך עבר המאבק לנתיבי הים, לנמלים ולנפט. כיום היריבות מתמקדת במסדרונות אנרגיה, תחבורה ודיגיטל, המחברים יבשות ומעצבים מחדש את מאזן הכוחות. דרך המשיח חיברה בין מזרח למערב. כיום מחליפים אותה בהדרגה מסילות, נתיבי ים ומסדרונות אנרגיה ותשתיות. השליטה בתעלת סואץ שינתה את המסחר העולמי. כיום גם מזרח הים התיכון, הורמוז ובאב אל-מנדב מעצבים את האיזון. ההיסטוריה מראה שמדינות לרוב הולכות באותם מעברים גיאוגרפיים שעיצבו מסחר וכוח במשך דורות, ולא במקרה. במשך אלפי שנים הנילוס, החידקל והפרת עיצבו אימפריות.
כיום ימיהם שוב מעצבים ביטחון ומדיניות באזור. כוחן של מדינות קדומות נשען על שליטה בשיירות ובנמלים. כיום גם שדות גז, רשתות אנרגיה וחבלי תקשורת אטימים. הפיניקים, היוונים, הרומאים, הערבים, העות'מאנים והאימפריה הבריטית ביקשו לשלוט בנתיבי הים של האזור. כיום מעצמות אזוריות ועולמיות חדשות ממשיכות להתחרות על אותם מרחבים ימיים, משום שהשליטה מעניקה יתרון אסטרטגי. תולדות המזרח התיכון חושפות דפוס קבוע, טכנולוגיות וצבאות משתנים, אך מוקדי היריבות נותרים כמעט ללא שינוי. מאלכסנדר הגדול ועד סואץ, המטרה נותרה זהה, שליטה במסדרונות התקשורת. כיום מדינות פועלות באמצעים מודרניים. ישראל, טורקיה ומדינות המפרץ מוכיחות שגם עם מעט משאבי טבע אפשר להגדיל השפעה בזכות המיקום הגיאוגרפי. תולדות האחמנים, רומא והעות'מאנים מוכיחות, הגיאוגרפיה אינה קובעת מדיניות, אך קובעת את גבולות ההצלחה. כל עוד הבוספורוס, סואץ, הורמוז, הלבנט והקווקז נשארים כפי שהם, הגיאופוליטיקה תמשיך לעצב את גורל האזור. חוקי הגיאופוליטיקה של המזרח התיכון. עבר, הווה ועתיד. במשך יותר מ3,000 שנה קמו ונפלו במזרח התיכון עשרות אימפריות. אשור, בבל, פרס, רומא, ביזנטיון, החליפות הערבית, האימפריה העות'מאנית והמדינות המודרניות התחלפו, אך האזור נותר מוקד של התחרות הגיאופוליטית העולמית. באלפי השנים השתנו שפות, דתות, צבאות וגבולות, אך הנהרות, המצרים ומעברי ההרים עיצבו את האזור תמיד. לכן תולדות המזרח התיכון נראות של מדינות ואימפריות מתחלפות, אך ההיגיון הגיאופוליטי נשאר יציב לאורך הדורות. כאשר אנו לומדים את תולדות האזור, אנו מגלים לא רצף מקרי של מלחמות, אלא דפוסים החוזרים שוב בתקופות שונות. במזרח התיכון הגיאוגרפיה מעצבת מסחר, המסחר כלכלה, הכלכלה פוליטיקה, והפוליטיקה משנה את גורל הציביליזציות. לכן מדינות נעשו מרכזי אימפריות, ואחרות נותרו אזורי חיץ. גורלן עוצב בידי הגיאוגרפיה והחלטות אסטרטגיות. כל תקופה הביאה טכנולוגיות חדשות, צבאות חדשים וצורות שלטון חדשות. אך כולן נאלצו להסתגל לאותם נהרות, מדבריות, ימים, מצרים ומעברי הרים שהנחו את התפתחות האזור במשך אלפי שנים, וקבעו גבולות מסחר והשפעה בין האימפריות. לכן לימוד הגיאופוליטיקה אינו נועד לחזות את העתיד, אלא להבין דפוסים המסייעים למדינות לקבל החלטות אסטרטגיות. לקח אחד מתולדות המזרח התיכון, הגיאוגרפיה יוצרת הזדמנויות ומגבלות, אך בני האדם קובעים את מהלך ההיסטוריה. לכן הבנת הדפוסים הגיאופוליטיים חשובה לכולנו, היא חושפת את שורשי הסכסוכים ומסייעת להבין את העתיד. תקופות ונושאים רבים מהסרט יוצגו בנפרד בסדרה, כדי לאפשר בחינה מעמיקה יותר של כל אחד בהיסטוריה של האזור. אימפריות קמות ונופלות, אך ההרים, הנהרות והמצרים נשארים. לכן חוקי הגיאופוליטיקה עדיין מעצבים את העתיד.